ההרצאה השנייה של דוקטור אוריאל סימונסון, אחר כך פרופסור בוליאק, כי אני רוצה לדבר יותר, כן? דוקטור אוריאל סימונסון הוא בוגר פרינסטון, מהחוג להיסטוריה של המזרח התיכון בחיפה. הוא עוסק בשלושת הדתות או בשלוש הקהילות. כתב ספר חשוב, A Common Justice, שנת 2011, ומאמרים רבים בתחום הזה. הוא עוסק בעיקר גם כן בתחום הזה בימי הביניים. בבקשה. שלום. לצערי הרב, הספר לא הצלחתי לכתוב אותו ב-2011, אבל הוא כן יצא ב-2011. בכל אופן, המחקר המודרני שעוסק במקומם של יהודים בארצות האסלאם בימי הביניים עבר כברת דרך מאוד ארוכה, והזכיר קודם נאסר בדבריו את מר כהן, באמת אחד החוקרים הבולטים בתחום, שמתאר בהקדמה לספרו בצל הסער והצלב את הרוויזיות ההיסטוריוגרפיות המודרניות בתחום חקר יהדות האסלאם, ממחשבות של רגע אחד נרדפים ורגע אחר בתקופה של תור זהב והרמוניה מוחלטת, ורגע נוסף שוב סובלים מרדיפות ועכשיו אנחנו בעידן מחודש של הרמוניה. באמת המחקר המודרני נע ונד בין כל מיני תמונות שהן בעיקר מה שניתן לאפיין אותן הן מאוד אבסולוטיות, הן מאוד נוטות לצייר תמונה בקו אחד, בשעה שאנחנו כמובן יודעים שהמציאות היא לא כזו. אנחנו מכירים את מציאות חיינו, קל וחומר מציאות חייהם של מושא מחקרנו, שהיא תמיד מורכבת ורבת פנים. אני חושב אבל שאחד הדברים שהצליח המחקר המודרני, בעיקר בעשור או שני העשורים האחרונים, לנתץ, זה את הדימוי של קהילות יהודיות, ולטובת העניין גם נוצריות או אחרות, שחיות באיזשהם מעגלים תחומים היטב, מנותקים במידות רבות מעולמם החברתי התרבותי וכן הלאה של סביבתם ההגמונית, מעין ישויות לאומיות כמעט. גויטיין באמת חוקר הגדול בתחום, אבל הוא דיבר על היהודים בחברה ים תיכונית כמדינה בתוך מדינה. וזה היה הדימוי שככה אחז במחקר המודרני במשך שנים רבות, והיום אנחנו מבורכים במחקרים רבים שמנצים את הדימוי הזה. אחת הסיבות לדימוי, נקרא לו הדיכוטומי הזה, של קהילות המתקיימות באוטונומיה לא רק משפטית ותרבותית וכן הלאה, אלא גם אוטונומיה חברתית, מנותקות אחת מהשנייה, נובעת מהנטייה של רבים מהחוקרים להתעכב על מקור מידע מאוד מסוים, בעל מאפיינים מאוד מסוימים. כלומר, הדברים שהותירו מאחוריהן האליטות הדתיות החברתיות של הקהילות הנדונות, הרבנים, החכמי ההלכה, המוסלמים, הכמרים וכן הלאה, אשר הותירו מאחוריהם מגוון של תקנות וחוקים וחיבורי פולמוס וסיפורי קדושים כאלה ואחרים, שכולם באמת מתארים מציאות של מגע מאוד רופף, פורמליסטי מאוד, שמתקיים בתוך מעגלים תחומים היטב. ודוגמה לחיבור מעין אלה שהותיר את הרושם הדיכוטומי הזה, זה טקסט מאוד מפורסם, אולי שמעתם עליו, שחובר כנראה בשלהי המאה השמינית, ראשית המאה התשיעית, תקנות חוזה עומר, שסדרה של תקנות שמופיעות בצורה של פנייה של נוצרים מסוריה לחליפה בשם עומר, ובהם הם מכילים על עצמם שורה של מגבלות במגוון של תחומי חיים, מגבלות דתיות, מגבלות חברתיות, תרבותיות, וגם בתחומי המלחמה והקרב. הם מכילים על עצמם את החובה לא לבנות בערינו ובסביבותיהן מנזר או כנסייה או מקום התבודדות
של נזיר אותה נזיר ולא נחדש אותם ברובעי המוסלמים. הם מתחייבים לא ללמד את ילדיהם את הקוראן, לא להציג את דתם בגלוי וכן הלאה וכדומה. אתם יכולים להמשיך לעיין במסמך, וכאלה מסמכים עם רוח דומה אנחנו מוצאים לכל אורך ראשית האסלאם בימי הביניים המאוחרים, ולא דווקא דרך אגב ממקור מוסלמי, גם מחברים יהודים, גם מחברים נוצרים, כולם מנסים לייצר מערכת מאוד נורמטיבית של מותר ואסור במסגרת המגעים עם האחר הדתי. וכאשר אנחנו מתעכבים על הטקסטים הללו ואנחנו מתרשמים, הם באמת אוחזת בנו התרשמות של חלוקה מאוד ברורה, כל אחד יודע את מקומו ואיכן צריכה להיות ההפרדה, אבל כן אנחנו יכולים לצייר את התמונה הדיכוטומית. אבל כאמור אני כאן בשביל לשבש את התמונה הזו ולהציג לכם מגוון של ביטויים למה שאני מכנה האורח החיים המאוד אינטגרטיבי בכל האמור לחיי החברה של יהודים ומוסלמים במאות השמינית, תשיעית, עשירית, 11 נאמר. ומהן באמת מקורות המידע שלנו על מנת לספר את סיפורם של יהודי האסלאם? אתם ודאי שמעתם על הגניזה הקהירית, מקור ודאי שכל תחום היסטורי יכול רק להתקנות בו מבחינת האוצר והעושר של המידע שמגיע מהמקור הזה, מקום שבו השליחו בתוך בית כנסת בקהיר העתיקה פוסטט מאות אלפי מסמכים, לפעמים בגודל הדבר הזה, לפעמים בגודל של אולי אפילו ספר, מכתבים פרטיים, הסכמי נישואין, חוזים עסקיים, כתבי קודש, פסקי הלכה וכן הלאה וכדומה. ובאמת שלמה דוב גוייטיין ואחרים בעקבותיו או אפילו עוד לפניו עשו שימוש רב בגניזה הקהירית, ובאמת מספקים לנו תמונה מאוד עשירה של חיי היום יום בכלל באגן הים התיכון, בעולם המוסלמי ובפרט ביחסים בין יהודים ומוסלמים. מקור שני שמנוצל פחות אבל לא פחות עשיר ביכולתו לספק לנו תמונה אודות שלל המגעים בין יהודים וסביבתם המוסלמית או שכניהם המוסלמים, הן תשובות הגאונים. מדובר בחלופת מכתבים נאמר בין המנהיגים, תכף אומר עליהם עוד מילה או שתיים, הרוחניים של העולם היהודי תחת שלטון האסלאם בעיקר, שיושבים חלקם בעיראק וחלקם בארץ ישראל, לבין ראשי קהילות ברחבי אגן הים התיכון, באסיה התיכונה, בדרום ערב ומקומות נוספים, סביב שאלות בעיקר של הלכה. אבל כיוון שאנחנו עוסקים בקהילות שההלכה בעצם עוטפת את כל תחומי חייהם, אז אנחנו יכולים גם לא רק לגעת בסוגיות של פולחן ודין וכדומה, אלא גם שאלות של התנהגות יומיומית. כלומר ממש התשובות הללו יכולות לספק עבורנו מעין צוהר להיכנס אל תוך ביתם הפרטי של חלק ממושאי דיונן. אז כאמור התשובות האלה יוצאות מטעם הגאונים בעיראק ובארץ ישראל. זו באמת סקיצה מאוד כללית שנוטה לספק לכם רושם מאוד ממעוף הציפור של לוקליזציה של המרכזים האלה. אנחנו מדברים על שני מרכזים החל מסוף המאה התשיעית בבגדד ומרכז בארץ ישראל, והדמות כאן היותר מטושטשת היא עוד דמות ששיחקה תפקיד עד המאה התשיעית פחות או יותר, ראש הגולה. אני לא אדבר עליו עכשיו, אבל הגאונים הללו הם בעצם ראשי ישיבות, הם תופסים את עצמם כיורשי חז"ל, ממשיכיהם של האמוראים והסבוראים שישבו בבבל ובארץ ישראל, והם מתפקדים בראש ובראשונה כמנהיגות רוחנית, מעין נושאי הלפיד בכל אמור לחיי הרוח וההלכה של הקהילות היהודיות המציעות להן את נאמנותן.
הם גם מנהיגות חינוכית, מתוקף היותם ראשי מוסדות הכשרת תלמידים חכמים שבאים ללמוד בצל הדרכתם. הם מהווים מנהיגות אינטלקטואלית משום יצירות הרבות האינטלקטואלית שיצאו תחת איתם. לעתים קשה להגדיר את העניין במדויק, הם משמשים גם כסוג של מנהיגות פוליטית, בעיקר אל מול השלטונות המוסלמים, והם גם מתפקדים בתפקיד מאוד חשוב של מנהיגות משפטית ושיפוטית. כלומר, הם גם קובעים מעת לעת תקנות או חוקים, והם גם שופטים. הם שופטים בבית הדין המרכזי הגדול שיושב בישיבה, והם גם מוציאים את תשובותיהם שיש להם מעמד של פסיקות עבור אלה הפונים אליהם בשאלות כאלה ואחרות. והתשובות האלה שיוצאות מתחת ידיהם, הם גם מספקות לנו מידע, הם שופכות אור על מערך היחסים היומיומיים בין יהודים לבין מוסלמים. והאוסף שבחרתי עבורכם, חילקתי אותו למספר תת תחומים שבעצם יכולים ללמד אותנו על אינטימיות לא מבוטלת, ולפחות אם לא אינטימיות, אז על שורה או מגוון של מגעים בין יהודים ומוסלמים בתקופה המדוברת. אז הסוגיה, התחום הראשון שרציתי לדבר עליו, בתחום של מגעי יומיום, ומה שאני אעשה זה שאני, כמה שהזמן יתיר לי כמובן, אני לא בטוח שהוא יתיר לי להראות את כל מה שבחרתי, אני מציג לכם מקרים, לעתים מדובר בשאלה שהופנתה, לעתים רק בתשובה, על פי רוב אין בידינו את השאלה. מדובר בתכתובות של גאוני בבל, החברים שישבו בעיראק, בברדד, תכתובות שבעיקר נשתמרו עם יהודי צפון אפריקה וחצי האי האיברי. כמעט שלא נשתמרו תכתובות עם יהודים באזורים אחרים, יש לכך סיבות של השתמרות ומסירה, אני לא אכנס לכך כעת. ודרכן באמת ניתן לחשוף חלק מעולם המגעים הזה. אז כך, למשל, שאלה שהופנתה אל ראש ישיבת פומפדיטה ראשית המאה ה-11, ששאלתם, מי שאינו יכול לעזוב מכחו לאחרים, ויש גויים מכאן ומכאן, ומתיירא, מהו שישב במקומו ויתפלל, והרי הוא בטל מן הקריאות ומן הפסיעות. כלומר, יש לנו כאן מקרה של אדם שמבקש לעשות את תפילת העמידה, והוא נמצא בסביבתו, יש אנשים לא יהודים, הוא חושש, הוא חושש. אולי יגנבו לו את הסחורה, אולי חושש שיקרה משהו אחר, והוא איננו יכול להרשות לעצמו לקיים את הקריאות והפסיעות שכרוכות בראשית ובתום התפילה. אז יש לנו כאן איזושהי פעילות של מישהו בעסק כלכלי, סביבו ישנם גויים. שאלה אחרת שהופנתה לרב נחשון גאון, כנראה ראש ישיבת סורה בסוף המאה התשיעית, וששאלתם ראובן שבנה פונדק במבוי ומכניס בו גויים ותגרים, ועקבו עליו בני המבוי משום דירת גויים והזק, לא בטוח שזה דירת גויים, גויים והזק ראיה, וטוענים ראייה, וטוענים שאותם גויים מסתכלים בנשותיהן. או שאלה נוספת, וששאלתם בר ישראל שטרח להזכיר בית בחצרו ולא מצא, יזכירו לגוי או אסור או מותר, ואם עקבו עליו שכניו בכך שומעין להן או לאו. כלומר, שני מקרים שבהם אנחנו רואים יהודים מזכירים את רכוש שנמצא בידם ללא יהודים. הסבירות היא גבוהה שמדובר במוסלמים, אבל לא מחויב במציאות. יכול להיות גם נוצרים. האינדיקציה לאינטימיות היא א', בעובדה שמדובר במבוי, שזה בעצם סמטה שהיא סוג של רחוב ללא מוצא, סמטה קטנה, כלומר אזור קטן שיש בו שכנים,
ואפילו מתלוננים שהללו אותם גויים מסתכלים בנשותיהם, ואני מזכיר לכם, אנשים הם בדרך כלל באזורים יותר מוצנעים של הסביבה החברתית, כלומר יש פה קרבה מאוד גדולה בין האנשים, הם מתגוררים אלה בצד אלה. אז שני סוגי תשובות מלמדים אותנו קצת על הקרבה הפיזית בין יהודים ואחרים, ואם אנחנו מדמיינים כבר את הסביבה הפיזית הזו שבה יש קרבה, אנחנו גם יכולים להתחיל לחשוב על מה קורה בשעה שיש קרבה כזאת, איזה סוג של אינטראקציה יכולה להתרחש במסגרתה. וכאן עולה שאלה שהופנתה שוב אל רב היי גאון, שעוסקת באיסור של השמעת שירה ומוזיקה שאיננה קשורה בשבח ירושלים ובית המקדש. ומדובר כאן על נתנו במקומותינו זה בבתיהם של חתן ושל כלה, שאנשים משחקות בתופים וממחולות ומביאים גויים ומסמכים בכלי נבל וכינור ועוגב שרי, כלומר מותר או אסיר, ואם יש הפרש בין אלו הכלים או לא. כלומר יש פה איזושהי סיטואציה שמביאים גויים שמסמכים בכלי מוזיקה שונים, ואם זה מותר, ואני מדלג טיפה לקראת הסוף, ואומר אותו גאון שכל עוד מדובר בכאלה ניגונים ושירה שמכוונת לכיוון ירושלים והקמת בית המקדש מחדש וכן הלאה, זה בסדר. אבל, וכאן הוא מציין בסוף, דברים שאינן כסדר הזה, אלא נגינות של אהבת אדם לחברו, ולשבח אדם יפה ביופיו, ולקלס גיבור בגבורתו וכיוצא בזאת, כגון של ישמעאלים הללו, שנקראים אשאר רזל. כלומר, הוא עושה קישור בין ראשית התשובה, שבה מסופר על גויים שמגיעים ומנגנים ומזמרים, לבין אותו דבר שאסור לעשות אותו, וזה להשמיע שירים של ישמעאלים, אותה שירה, שירה חרוזה של ערב שמושמעת כנראה בנסיבות שונות של שמחה וחתונה אצל היהודים. וסיטואציה נוספת שמעלה דימוי משעות הפנאי, כשאשר שואלים את הגאון, את אותו גאון, מן דשתי הידנה בהני מיני זמר וכל שכן עם גויים, מי דינה עלה. מי ששותה בזמן הזה, בשעת שמנגנים את אותם מיני זמר וכל שכן עם כל מיני גויים, מה דינו? ועל כך גובה הגאון, בר דינה הוא ומשמתין לה. כלומר הוא חל עליו חוק והוא שאוסר אותו על כך ומחרימים אותו, אלא אם כן קאי קיימי מלכותה, ומגן בעד ישראל ומהימן בנפשי דלא מפריץ וידי מיני דבהו עידנה מסיק הדעתי חורבן בית המקדש. אלא אם כן הוא יודע שבמה שהוא עושה, הוא עושה זאת מול המלכות, מול השלטון, ועושה זאת על מנת להגן על חבריו היהודים, ובתוך ליבו הוא כמובן חושב מחשבות טובות על בית המקדש ודברים מהסוג הזה. אז אנחנו לא יודעים את הסיטואציה המדויקת, וגם אנחנו לא יודעים אם מדובר במקרים קונקרטיים, אבל אנחנו בהחלט יכולים להיכנס לעולם הדימויים ועולם המחשבות והמקבילות והאנלוגיות שמהן לוקח משיב התשובה את תשובותיו, והוא מדמיין סיטואציות שבהן כן אנשים נמצאים אלה במחיצת אלה, ואיזה סוג של התרחשויות מתרחשים ביניהן. ואנחנו יכולים פעם נוספת להיכנס אל עולמם של אלה באמצעות תשובה, חמש דקות, באמצעות תשובה שעוסקת בנוהגי אופנה. האם להעביר את שיער בית השחי ובית הערבה מותר כעת שאסרו חכמים? שאלה שהופנתה אל רב שרירא או רב היי גאון. ועל כך משיב הגאון,
שיש בערב מי שהם בין בני ערבים, בני ישמעאל ובני הקטן, שמנהגם כן, כי הגבר להעבירו בית השחי ובית הערבה. ואם אני מדלג להמשך התשובה, לא יודע למה הדבר הזה מגיב. את נשואים השבה. זה? עם איזה לחצן זה? כן, מהחיצים. אוקיי. וששאלתם מהו להסיר השיער מבית השחי ומבית הערבה, דעו לכם. כי משעה שכתב רחמנה לא יהיה כלי גבר על אישה, ואנו מפוזרים בדלת פינות העולם, וכל פינה ופינה משונים בלבושיהם ובמעשיהם ובתכשיטיהם, לפיכך כל דבר שהאנשים של אותו המקום שהם עושים אותו, מותר נמי לאנשים ישראל הדרים ביניהם. ואני מדלג לסוף, לפיכך ההולכים אחר האנשים הגויים של אותו מקום, אין בזה שום ובחוקתיהם לא תלכו. אני לא מתעכב לפרש, אני חושב שזה די ברור, ואם לא אפשר לדבר על כך בהמשך. אני רוצה מהר לדלג מהתחום הפנאי וחיי היומיום, אלה תחומים טיפה יותר רשמיים, כמו למשל תחום המשפט. וכאן מספר לנו שריר הגאון, שהמדינה הזאת שאנו עכשיו בתוכה והיא בגדד, אין מקבלים בערכאות של גויים, כלומר אין מקבלים בבתי דין של מוסלמים, אלא עדים פיקחים וגדולים ועשירים שלא עלה עליהן גזל ולא דברי שקר ולא דברי שב, ושמצוינים בדתם ונקראים אל מועדלים. אל מועדלים זה, אלה עדים אמינים, ישרי דרך, שניתן לסמוך עליהם, זה מוסד בתוך מערכת המשפט המוסלמית. הנקודה שאני רוצה להדגיש פה זה את האופן שבו מתאר הגאון את מערכת המשפט המוסלמית שניתן לסמוך עליה, שניתן לפנות אליה. ולבסוף, תשובה האחרונה שיוצאת מגאון סורה במחצית, סוף המחצית הראשונה של המאה התשיעית, שר שלום, שנשאל אודות שבועה, האם מותר להישבע שבועה בבית דין שהיא בשפת הגויים, שבועת הגויים. והכי אמר רב שר שלום גאון, ואסור לישראל שיעשה שותפות עם הגוי, שהוא יתחייב לו שבועה ונמצא משביעו בשם עבודה זרה שלו, והתורה אמרה לא ישמע על פיך. כלומר, אסור ליהודי לעשות עסקים עם לא יהודי דרך שבועה שאיננה שבועה, שהיא עבודה, שבועה שלקוחה מתחום העבודה הזרה. אבל ודאי אם נתחייב לו שבועה, וכל שכן, ואני מדלג טיפה, כשמשביעין אותו בית דור, שהרי על פי בית דינו נשבעו, שאם אין אתה אומר, כן יוודע הדבר להם שאסור להם להשביעם, ועושין לכתחילה ותורכין עד שיפול ממון ישראל בידם. כלומר, הוא מתיר, הגאון מתיר את השבועה הזרה בעבודה זרה, וגם מתיר את מערכת היחסים הכלכלית בין היהודי ללא יהודי, וזאת מסיבות שהוא לא רוצה לסכן את הממון של בן ישראל, בר ישראל. שורה התחתונה היא, אבל מבחינתנו, עצם קיומם של הקשרים האלה, ועצם קיומם של התרת האיסורים הללו בכל האמור לשימוש במוסדות משפט מוסלמים ושימוש באלמנטים שונים בתוך מערכת השיפוט, מערכת המשפט המוסלמים, בין אם מדובר בעדים המוסלמים, בין אם מדובר בשופטים המוסלמים, ובין אם מדובר בשבועה שצריך לקחת במסגרת בית הדין המוסלמי. כלומר, כל הדברים הללו, וזה היה ממש ככה קצה הקרחון, ויש לנו עוד שלל דוגמאות שנתמכות כמובן גם באמצעות מכתבי הגניזה, מספרים לנו עולם מאוד עשיר, עולם של חיי שכנות משותפים, חיי פנאי משותפים, חיי תרבות משותפים, כלכלה, משפט, באמת מגוון מאוד עשיר שלא ממש מתיישב כמובן עם התיאוריה הדיכוטומית שאותה ציינתי בראשית דבריי, ואין כאן צורך בשיפוט אם זה היה טוב להם או היה להם רע. זו התמונה שמשתקפת מהמקורות. מי שרוצה להתחיל לעשות מזה עכשיו תור זהב או תור של נחושת, זה כבר בידיים שלו. תודה.
תודה לדוקטור סמונסן.